בין שמורות הטבע המרהיבות של קוסטה ריקה, המעיינות החמים, בעלי החיים האקזוטיים והרצועות האינסופיות של חופי הזהב, מחכה לך עסקת הנדל"ן של השנה. עכשיו גם לך יכולה להיות חלקה בטמבור. עיירת הקיץ התוססת של קוסטה ריקה, בלב המפרץ הציורי של טמבור, הולך ונבנה לו פארק ביי של קבוצת אייזנברג גרופ, פרויקט וילות יוקרתי המיועד למגורים, לנופש או להשקעה. מיקומו של פרויקט פארק ביי בטמבור מבטיח לך כי תהנה מעיירת קיץ תיירותית ושוקקת חיים וממגוון האטרקציות שיש לה להציע. מלונות יוקרה, קלאב האוס פרטי, מסעדות גורמה, מגרשי גולף, שדה תעופה, מרכזי ספורט ימי ודייג ועוד שפע של פינוקים חלומיים. אייזנברג גרופ, המתמחה בייזום ומכירת פרויקטים למגורים בישראל ובחול, מציעה לך את החלום הזה במחיר חסר תקדים, $36,900 בלבד. משקיעים ויזמים מכל העולם כבר זיהו את הפוטנציאל העצום הטמון בהשקעה בטמבור. עכשיו זו ההזדמנות שלך ליהנות מעליית ערך הקרקע ומצוהה גבוהה במיוחד. כל החלקות בפרויקט הינן פרטיות, כוללות היתרי בנייה ורישום מלא בטאבו. המקום, החיים והנוף. עכשיו בהישג ידך, פרויקט פארק ביי של קבוצת אייזנברג גרופ, עסקת הזהב של קוסטה ריקה. אז ברוך הבא לחלום שלך. Bienvenido a Costa Rica.